עד כדי כך שמצבה של הארמיה השלישית המצרית הוא בגדר נואש מבחינה צבאית טהורה, אם כי כמובן נעשים מאמצים פוליטיים להציל אותה ככל שניתן, גם בעזרת מעצמות גדולות. יהיה ויכוח גדול בינינו לבין המצרים, ואולי בין מעצמות לבין עצמן, ואפילו בין גורמים עולמיים לבינינו, היכן באמת היה המערך והיכן הוא צריך להיות היום, בהקשר עם החלטת מועצת הביטחון 338 על הפסקת האש. אבל לנו אסור לדעתי לוותר על אותם הישגים שהשגנו כל עוד קוימה האש ביוזמה מצרית. ואומנם כך היה הדבר. ונצטרך למצות את מלוא יכולתנו כדי להבטיח מעמד משופר גם מבחינה צבאית וגם הייתי אומר, אמצעי מיקוח בשלב המדיני. לא, אני מתאר לעצמי שבכל מקרה יכולה להיות איזושהי חסות בינלאומית כדי להביא את הצדדים למגעים. אבל המגעים צריכים להיות ריבוניים של שני הצדדים. מכל מקום, ישראל עוד לפני כמה ימים העבירה למצרים הצעה שיערך פגש בין קצינים ופמלייתם בדרג גבוה על מנת לברר את השאלות האמורות. אני מאמין שהדבר הזה דרוש גם למצרים, ואני אראה בזה ראשית מגע עם המצרים. יש לי פילוסופיה הגורסת של מגעים והידברויות, יש דינמיקה פנימית משלהם. כלומר, הייתי רוצה שנעבור משלב של הפסקת אש פסיבית לראשית דינמיקה של הידברות. תחילה אולי בדרג הצבאי כדי לבחון את האספקטים הצבאיים של המצב, לאחר מכן אני מקווה גם למימוש הסעיף השלישי של החלטת מועצת הביטחון 338 בדבר שיחות שלום בר קיימא. אני אינני מאמין שבמידה והצדדים הנוגעים בדבר לא ירצו לעשות שלום, יוכלו המעצמות לכפות. לכל היותר אולי יוכלו למנוע מלחמה תקופה מסוימת. יתרה מזאת, אם מנהיגי ערב, ואני משתמש במילים עדינות, כי גם כאשר ליבי מר עליהם על העבידות שגרמו לנו, ועל כך שאילצו אותנו לגרום להם עבידות כל כך כבדות. אני נוהג בדיבור מתון, פשוט כי עלינו לעשות הכל למען יצירת אווירה לקראת שלום. אם הם, המדינות הערביות, לא תסקנה את המסקנות האמיתיות מניסיון המלחמה הזה, המלחמה האחרונה הזאת, אז הן תטענה טעות פטלית. היו להן הצלחות התחלתיות, בתנאי לחימה אידיאליים שהם לא יכולים לתאר לעצמם אידיאליים מהם. ובכל זאת, למרות היתרונות ההתחלתיים, לא רק שהדפנו אותם, אלא שברנו את עיקר כוחם ועברנו את הקווים הישנים, והם יודעים יפה שאלמלא הפסקת האש, היינו מחסלים את שתי הארמיות המצריות, והיינו מגיעים הרחק יותר גם ברמה הסורית. ולכן, מה שהייתי רוצה זה שנגיע להגשמת הסעיף השלישי של החלטת מועצת הביטחון, וזו פעם ראשונה שמועצת הביטחון מזה שנים רבות שמחליטה החלטה מפורשת בדבר הצורך במסע ומתן בין הצדדים ולבסס את השלום בעתיד בעצם על ארבעה יסודות: גבולות בני הגנה, הסדרי ביטחון הדדיים אפקטיביים לרבות פירוזים מבוקרים מסוימים, ג' איזון כוחות בין הצדדים לסכסוך, ד' חוזי שלום. אני מאמין שעל ארבע יסודות כאלה לא מעניינים נא שנוכל לכונן גם שלום בר קיימא. אבל כדי להגיע לכך עלינו להתעזר בסבלנות, כי לפנינו תקופה ארוכה וקשה. בכלל, גם אנחנו כלפי עצמנו צריכים להבין שחל מצב חדש. אין ספק שברגע הנכון אנחנו נציע דרך האמריקאים לממש את הסעיף השלישי של החלטת מועצת הביטחון בדבר שיחות שלום, כאשר שחרור השבויים עומד במרכז העניינים, הייתי אומר כצעד התחלתי. אבל העניין לא תלוי רק ביוזמותינו, העניין תלוי כמובן גם בצד השני, ולכן כל דבר בעיתו. אנחנו עדיין קרובים מדי
לשריקות הכדורים, מכדי שכבר נהיה חסרי, קצרי רוח, לראות תוצאות מדיניות.